בסדר. היום אנחנו מדברים על ישעיה ב', על חזון אחרית הימים. מה זה אחרית הימים? אחרית הימים זה מה שקורה בטווח הרחוק. בעתיד הרחוק, יותר רחוק. בוא נראה מה כתוב, אתה יכול לקרוא לנו את הפסוק הראשון, הדבר אשר? הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. תקרא עוד אחד. והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית אדוני בראש ההרים ונישא מגבעות ונהרו אליו כל הגויים. טוב, בוא נעצור את זה. אחרית הימים אמרנו שזה עתיד הרחוק, יש כאלה שראש הוא ממש עתיד רחוק. בסוף ההיסטוריה בעצם יש לנו את המילה נכון. עכשיו נכון המשמעות פה זה לא במשמעות של נכון באנגלית right, כאילו אמת, אלא נכון זה שהר אדוני, כנראה האזור של בית המקדש, הר המוריה, יהיה מיוסד. יהיה מיוסד. והוא יהיה בעצם בראש הערים כאילו הער הכי גבוה. למרות שאנחנו יודעים שהער הכי גבוה בעולם זה האברסט, כנראה שהכוונה פה זה משהו רוחני, שזה הער הכי גבוה מבחינה רוחנית. ואז מה קורה? למקום הזה נערו אליו כל הגויים. מה זה גויים בתנ"ך? גויים זה, יש לזה שתי משמעות. אחד זה עם, לא, במשמעות העתיקה זה עם. נכון. ובמשמעות המודרנית, זה כל מי ש... זה כל מי שהוא נוכרי. כל מי שהוא לא יהודי. אז אנחנו, בגלל שאנחנו קוראים תנ"ך, אנחנו מדברים על זה שזה כל העמים. כל העמים יבואו לפה בעצם למקום אחד. בואו נראה מה קורה פה בהמשך. חשוב, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכה ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. בעצם כל העמים מגיעים לירושלים, והם עוברים סוג של תהליך של חזרה בתשובה. איך אנחנו רואים את זה? שבעצם אלוהים יורה אותנו במדרכה ונלכה באורחותיו. אנחנו בעצם נאמין בדרך של אלוהים, והדרך של אלוהים זה בעצם התורה. רק במקום אחד. יפה, רק במקום אחד. בעצם יש לנו פה עניין אוניברסלי. כל העמים של העולם. יפה, כל העמים של העולם מגיעים למקום אחד. כולם חוזרים בתשובה. וכולם מאמינים בעצם בדרכו של אלוהים, שדרכו של אלוהים בא לידי ביטוי. מונותאיסט, מונותאיסט. יפה, על ידי התורה. כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים, זה בעצם לבוא ולהגיד שמפה בעצם מתחיל כל הסיפור, ומפה בעצם כל התורה יוצאת אל העולם. אחרי זה יש לנו פה בעצם איזשהו תהליך. בוא נקרא רגע את תחילת פסוק ד', ושפט בין הגויים. ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים וכיתתו. חרבה חרבה.